אנחנו עכשיו נמצאים בטיול כיתת דקל. מימיני מערת המקיפים, משמאלי גיא. אני כמו אלה שקופים, קטן. עכשיו נמצאים פה חלק מחברי הכיתה, לא כולם. ואנחנו נדווח לכם מתוך המערה על ממצאים חדשים. Past and present, that don't matter, now the future sorted out. Oh. It's 20 seconds till the last call. Going hey, a lie now, you know it's easy. A life with it all, it's all alone. Folded, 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 folded. Folded, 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 folded. בואו, יש לנו עוד מיליון מדרגות לרדת. Counting all different ideas drifting away. Past and present, that don't matter, now the future sorted out. Oh. It's 20 seconds till the last call. טוב. Folded, folded, folded. כמה זמן? זה ליד שכונת מגורים. מי שלא רוצה, מי שרוצה עוף מכל הסדירה וכל הזה. טלי קשה כבר הפך להיות בצלם. זה שבאים לשם. לא השתנה את זה. טוב מה? מה טוב? אתה אמרת דרך אגב טוב. על מה דיברתם אורלי? נו יאללה דבר כבר. אין לי בעיה בטוח. לא, אני מקליט אותך, נו דבר. Counting all different ideas drifting away. רק לחיים. נו לחיים, נו. תקל אוזנה. לא, טוב. בוא נדבר. מחזיק את האלטון למעלה? רגע, בוא נדבר על אורלי עכשיו, שאורלי לא פה. כן, קודם כל... אמרתי שאני פעם הבאה קצת נפגשתי. רגע, זה כוס ראשונה, לא? ולחיים זה... לא, תלוי איפה. בתל אביב זה לא קפץ בפריפריה שאחד הרסים לגזיות. הוא היה נלחץ מזה? לא, היה שם... גבי. אתה צודק, היו שם את הבריכות של רימון. למטה? כן, למטה היו את הבריכות של רימון. כן, את התלויה. התלויה המפינל? מים זורמים. כן, כן, הגדול. כן, היה שם בריכה עם דגים, כן. זה היה מים יותר.
כן. לא, לא, עשו כזה. עשו סירקולטור. לא, גמרו עליו ברגע ש... נכון? עשו את עכשיו בכלל הגרות לא, אמרו שם שתי דירות עכשיו. לא, אבל אין איפה שהיה בית... למעלה, על זה. הוא היה עם האקדח. הוא היה נלחץ מזה. בוא תגיד, היה שם איזה בריכה משהו, לא? לא, היה שם... גבי. אתה צודק, היו שם את הבריכות של רימון. למטה? כן, למטה היו את הבריכות של רימון. זוכרת גם עודד בישראל? כן, יש לי את הגויה. איך אתה גויה? עם מים זורמים? כן, כן, היה גדול. כן, היה שם בריכה עם דגים, כן. וזה היה מים לפייסטית כאילו? כן. לא, לא, עשו כזה. כן. עשו סירקולטור כזה. יש לא, גמרו עליו ברגע ש... עכשיו בכלל הגרות לא, אמרו שם שתי דירות עכשיו. לא, אין איפה שהיה... רגע, תזוזי, הכיסא לא... תעשי תנועות, נו, כאילו שאת שוחה. אפשר בכלל בארץ לגדל פולי קפה, כאילו... רגע, הם היו אוהבים את העצים שלהם, אחיכים גדלו, אבל פרי לא היה מזה. מה עם הקקטוסים של הסבא של עמית שגב? היה גם, כולם היו יקים. הם היו עושים כל פרי בשקית נייר. כן, הם היו יקים, הם היו אוהבים. תדע לך שהיום עושים את זה במטעים, אני רואה מטעים אורגניים בזה של הפרסקים, אוספים כל פרי וזקים. לא, היום יש גם בגלל, כדי לא להדביר כמו משוגעים, היום מוסיפים את כל המטע. נכון, היה עושה עם מים מהברך, מה זאת אומרת? דוגמן היה עושה חצי סוף. אם זה בשקוליות... בוא, אתה זוכר היינו סוף. רגע, תספר מה קרה עם השלטר בחדר שם. כן, שהדליקו את השלטר. במזקקה שם, אתה לא זוכר? שכל החדר נדלק? אז הם לא הדלקתם. קודם כל אני לא רואה את הסימנים. חלק מחוק, אני לא יודע. רגע. זה זוגו מגיע מהאמריקה. לך אני סומך, זה חם או לא? זה חם, הנה, תהל. מתחת ב-200 זה נשבע, אבל קודם זה היה כאן. זה הפתרון? כן. זה? אוקיי, זה נשבע פה, אוקיי, זה יפה. קודם הוא היה על זה, וזה חימום למטה ומאוורר. זה הסיבה. המאוורר, אצלנו אנחנו עושים רק עם המאוורר, לא עם למעלה ולא עם למעלה. מה זה רק עם המאוורר? המאוורר יש לו חימום. בוא אליי הביתה ותראה, היא עושה את כל העובדות, הכל רק עם מאוורר. לא עם חום לסרטון ולא עם ליום. כן, עכשיו, קודם לא היה. המאוורר אצלנו, אתה יכול בפירות, כתוב ברות וכל מה שאתה רוצה, אתה יכול לעשות רק איתו. יש לי מצב מאוורר עם גריל, גריל בלי מאוורר, מאוורר עם למטה, מאוורר עם למעלה, ויש רק מאוורר, ובעיקר הדברים שלנו אנחנו עושים רק עם מאוורר. עזוב, במילים אחרות, רק מאוורר, תיקה למטה או למעלה זה לא ייתך, ייתך מהחום של זה. וזה מגיע ל-250 מעלות רק עם מאוורר. אתה יודע שזה לא מפעיל את הלמעלה ולמטה. אתה מבין? יש לי אפשרות לעבוד עם המאוורר ועם הלמטה. עם המאוורר ועם הלמעלה, ורק עם המאוורר עם המאוורר והלמטה. תקשיב, מאוורר פלוס למטה פלוס למעלה, ורק מאוורר. כשאתה מפעיל רק מאוורר